שני חתולים, הספסל אחד. שני חתולים יושבים על ספסל אחד. עברה גברת, הסתכלה, חייכה, והלכה. עבר ילד, עצר, אמר מיהו, הם ענו לו מיהו בחזרה, ואז הוא לחש להם עוד מיהו אחד קטן, ורץ. עברה, יצאה שכנה, קראה לחתול אחד, קראה לחתול שני, הניחה קערת גבינה על המדרכה, בצד, ונכנסה לביתה. שני החתולים זינקו מיד מן הספסל. הם רוצים ללקק את הגבינה? בדוד. אבל מאוד. עכשיו שניהם עומדים בצד אחד של הקערה. הנה, שניהם עומדים בצד אחד של הקערה. חתול אחד מוריד את הראש, חתול שני גם. אופס! בומס! ראש אחד נפגש עם ראש שני. הם מרימים ביחד את הראש, חתול אחד כועס מאוד. מיאו, מיאו! חתול שני נוזף כל כך. חתול אחד שולף ציפורניים. חתול שני מקמר את גבו. חתול אחד הולך ימינה. חתול שני אחריו. חתול שני הולך שמאלה. חתול אחד עושה בדיוק אותו דבר. חתול אחד משנה כיוון ורץ בעיגול סביב הקערה. איפה הקערה? הנה הקערה. רץ בעיגול סביב הקערה, ירדן. מה חתול שני עושה? רץ רודף אחריו, כאילו שכח לרגע לאיזה מטרה. שני החתולים מסתובבים, מסתובבים עד ש... מה קורה להם? מתעייפים. הם נשכבים אחד מול השני. ככה. חתול אחד מגרד בראש. חתול שני מגרד בבטן. חתול אחד מנקה את רגליו. חתול שני מנקה את אוזניו. פתאום הם לאט לאט קמים. שני החתולים עומדים אחד מול השני. ככה, אחד מול השני. הם מניפים אל על את הזנב, מורידים את הראש, מוציאים לשון. בצד אחד של הקערה חתול אחד מלקק גבינה, בצידו השני של הקערה חתול שני מלקק גבינה. הם מלקקים, עד שלשון אחת פוגשת לשון שנייה. הגבינה בקערה נגמרה. שניהם מרימים את הראש, חתול אחד מלקק קצת גבינה משפמו של חתול שני, חתול שני מלקק קצת גבינה מהפו של חתול אחד, הם מסתכלים אחד על השני ומחייכים, יאו! שני חתולים יושבים על ספסל אחד. נגמר הסיפור.